שלום לכולם, אנחנו היום נפרדים מדוד, פרידה זמנית אני מקווה, אבל פרידה מלימוד אינטנסיבי בפרקי דוד. וכפי שאמרתי לכם, בעצם בשני השיעורים האלה, שני השיעורים האלה, יש איזה סוג של סיכום דרכו של דוד, מנקודת מבט מסוימת, לא בכל ההיבטים, כמובן לא סיכום טכני, אבל בכל אופן איזה נקודת מבט מעניינת, ומה שבעצם אולי מעניין פה זה שזה הפרק הפותח בספר תהילים. אתה שואל, הפרק הפותח בספר תהילים במה הוא עסוק? זו שאלה מעניינת. ורואים שחז"ל דרשו את הזיהוי במקום. הם דרשו פרקי תהילים, זה לפני זה, זה לפני זה, מבנים כאלה. יש בלא מעט מקומות דרשות כאלה. במילים אחרות הם ייחסו לכך חשיבות, ראו בזה דבר משמעותי, דבר קדום ומשמעותי. והנה הפרק הזה בחרו לפתוח בו את בעצם ספר תהילים, שירה, נעים, זמירות ישראל. פתחו בפרק הזה, וזו שאלה למה. שאלנו אותה בפתח הלימוד. אני לא אחזור על כל הדרך שהלכנו, אף על פי שאפשר לחזור ולדייק עוד ולהוסיף, אבל אני רוצה להתקדם היום הלאה ולהמשיך את התמונה. אני חושב שזה יותר משמעותי. אבל אני כן אחזור בקצרה על מה שראינו. אנחנו רואים פרק שמתאר, משבח את האיש שלא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ובמושב לצים לא ישב. כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה. אז אנחנו שאלנו, רגע, ככה פותחים פרק וככה פותחים ספר. אשרי איש שלא עשה כל מיני דברים. זה פלא. מעבר לכך, יש פה דמות של אדם מעניינת, שעל פניו נראה שמתרחק מהעולם, מכל מעגלי הרשע והחטאים במושב לצים, ויושב ספון בליבו, בחדרו, בביתו ובבית מדרש, ולומד את תורת השם, ובתורתו יהגה יומם ולילה. ככה זה נראה במבט ראשון. אבל במבט שני ראינו, זה לא ככה. ראינו, ואנחנו, אולי זה מה שאפיין את כל הלימוד שלנו במהלך השנה, ולא רק, שבאמת אפשר לגשת לפרק ולהקשיב למילים, ולהקשיב למה שאומרים ולמה שלא אומרים, ולמבנה ועוד ועוד ועוד, אבל בעיקר דרך המילים להיכנס אל תוך הכתוב ולראות שמה שרואים במבט ראשון זה לא מה שרואים במבט שני. ומה שרואים במבט שני זה לא מה שרואים במבט שלישי. והכוונה, אולי אפשר לנסח את זה ההפך, שבכל מבט, מה שרואים במבט שלישי לא רואים במבט שני. זה אולי יותר נכון. זאת אומרת, כאילו כל התבוננות בעצם פותחת לפניך איזשהו עומק, מכיוון שמדובר פה בשפה של נבואה, ושפה של נבואה מכילה הרבה הרבה יותר ממה שאנחנו רגילים. אז אנחנו שאלנו, אז מה אפיונו של האיש? ובעצם ראינו שזה מתהפך החשבון. האיש הזה לא מתרחק מרשעים, הוא מתרחק מעצת רשעים, וגם לא מעצת רשעים. הוא לא הולך בעצת רשעים. אבל כל שאר הדברים, אין פה הגבלה. אדרבה, כשאומרים משהו כל כך מדויק, כל כך מדוד, מה הוא לא עושה, אז אתה מבין שהוא מתחכך, אתה מבין שהוא נמצא. אבל המקום הזה, הוא יודע בדיוק לאן לא להגיע. ובדרך חטאים לא עמד, עוד פעם, לא מתרחק מן החטאים, אלא מדרך החטאים. וגם לא מתרחק ממנה, אלא לא עומד שם. לא עושה את הפעולה שהיא המשמעותית ביותר בדרך חטאים. אבל פעולות אחרות זה בסדר. ובמושב לצים אותו דבר, לא מן הלצים הוא מתרחק. ואת שלושת המעגלים האלה, ואנחנו בעצם אמרנו, אם אנחנו ניקח את זה אל דמותו של דוד, אז בעצם דוד המלך נמצא בכל מעגלי החיים, כמובן, מנהיג את העם כולו, אבל אולי אחד הדברים שמייחדים את דוד, להושיט יד לרחוקים. להושיט יד לרחוקים, לדבר עם רחוקים, להיות קשור לרחוקים. הוא לא יושב ספון בחדרו, הוא יוצא לכל העולם, ויוצר קשר עם כל המלכים, עם גוליית, עשיתי פה רשימה של כל אחד מאלה, אפילו עם גוליית, הוא נפגש איתו במלחמה, אבל הוא נותן לו דין וחשבון. הוא מדבר אליי, אתה בא אליי ככה, אני בא אליי ככה. אתה ככה, אני ככה.
הוא עומד ומדבר אליו, הוא נותן לו דין לחשבון, זה גם סוג של קשר. זה תקשורת, זה לא מתרחק ממנו והורג אותו ככה מרחוק באיזושהי צורה. לא, עומד לו, רואה אותו פנים אל פנים, מדבר איתו, אומר לו למה הוא עומד להרוג אותו, על מה הוא עומד לשלם. אחיש מלך גת, אומר דוד עליו, טוב, או הוא אומר על דוד, טוב אתה בעיניי כי מלך האלוהים. וחירם מלך צור, אוהב היה לדוד כל הימים. דיברנו על זה, על הדוגמאות האלה, בפעם הקודמת? דיברנו. אז לא נעריך. ואנחנו רואים עד כדי רחוקים ביותר. אני מבין, איתי הגיתי ו600 לוחמים פלישתים באים אחרי דוד. ובמרד אבשלום אומרים, אנחנו איתך באש ובמים. אפילו שלא יהיה לנו לאן לחזור, אנחנו איתך. מה זה הדבר הזה? איך קורה דבר כזה? איך קורה דבר שעמים אחרים ועוד פלישתים שדוד היכה בהם והיכה בהם, מתייחסים אליו ככה, בצורה כזאת, זה דבר שהוא לא ייאמן. וגם שובי בן נחש מבני עמון, שלמדנו איך דוד מושיט לו יד, בסוף בא ונותן לדוד חסות. דוד מדבר עם הגבעונים, מה תרצו אעשה לכם, ונמצא בתקשורת עם ארבנה המלך, ורואים מערכת יחסים מאוד טובה ביניהם. ארבנה המלך יבוסי, אחד משבעת עממים. דוד, יש לו קשר, אני חושב שלמדנו את הפרק הזה, על ארבנה. למדנו על ארבנה, כן. הדבר הזה מאוד שונה, זה לא מובן מאליו. שאול מתרחק מעולם זר, הכל בתוך גבול ישראל. שאול נמצא בגבול ישראל, וילחם סביב מכל אויביו. אין אפילו פירוט של שמות של מלכים, אין דיאלוג, אין דיבור, אין איזה משהו שקוראים כל אחד. ושאול מגלם שלב מוקדם יותר בממלכה, שעוד אין את השלב הזה. זה יותר שלב שאנחנו כלפי עצמנו, לפני שאנחנו יוצאים את הצעד הבא כלפי חוץ. אנחנו כלפי עצמנו, זה מה שהיה בשאול, ואפשר לראות בזה את הביטוי לדבר הזה, בכל צורת, גם כלפי פנים. שאול לא מדבר, שאול לחד את המלוכה. ללכוד, ללכוד זה עורמה, גם עם ציפור אתה רוצה ללכוד אותה, אתה לוכד בעל חיים ואתה ככה באיזושהי צורה לא ישירה. וזה לא חסרונו של שאול, זה שלב עוד ראשוני יותר, לא בשל, תחילת המלכות. שאול בכלל לא ביקש להיות מלך, הוא בא לחפש את האתונות ואמרו לו, שפכו עליו שמן, אמרו לו, השם משך אותך למלך. כמעט בהפתעה אומרים לו את הדבר הזה. ונותנים לו מקום בראש הקרואים, הוא לא היה בקמפיין, הוא לא היה בבחירות, הוא לא הכין את עצמו, הוא לא שום דבר, הוא חוזר הביתה ואומר, הנביא אמר לי שאני מלך. אז אי אפשר, כל מי שבא בטענות אל שאול, צריך לראות גם את ההקשר הזה בדבר, אבל בכל אופן זה עדיין ראשוני ובוסרי, ודוד מגלם עמדה אחרת לגמרי. וגם מלחמות דוד, אני חושב שדיברנו על זה, זה סוג של תקשורת. המלחמות זה סוג של תקשורת עם עמים. יש דיבור וכל אחד נותנים לו משהו אחר, ומה שבעצם יוצר בסופו של דבר את היכולת של שלמה לבוא ולבנות בית, וכל העולם בא אל הבית הזה, זה התשתית שהכין דוד. שלמה גדל לתוך הדבר הזה, ואת התשתית הזאת של כל הרחוקים שבעולם, דוד מושיט להם יד. דוד, גם על זה דיברנו, אבל אני קצת חוזר היום. יותר מכל אדם אחר כתוב שאוהבים אותו. אהבה לדוד. עוד ועוד. כל המעגלים. כל העם אוהב אותו. כל העם צדיקים בינונים רשעים. זה לא סוג אחד. למה? מתי אוהבים בן אדם? אוהבים בן אדם, יש לאהוב ויש להעריץ. לאהוב זה משהו אחד. להעריץ הוא גדול, הוא ענק, הוא יסתכל עליו מלמטה למעלה. אנחנו לא קשורים אליו. אנחנו למטה, הוא למעלה. אנחנו מעריצים אותו, לא את עצמנו. אבל מול דוד זה אהבה. אתה אוהב מישהו שנותן לך מקום גם. גם אתה חלק מהסיפור. יש קרבה בינינו. יש קשר. יש תקשורת ויש אהבה בינינו. אהבה זה הדדיות. אז דוד מגלם בעצם את ההדדיות הזאת, ולכן כולם אוהבים אותו. רואים את נתינת המקום. רואים את נתינת מקום לעוד עולמות ועוד עולמות, וכולם אוהבים, זה כל שדרות העם, וכל שדרות העם, כפי שאמרתי, זה מגלם איזשהו מימד רחב ביותר. אני
מסב את תשומת לבכם שתחת הכותרת הזאת שדיברנו בפסוקים, אני חוזר לתהילים, אז באמת שלושת הפעלים האלה, אשרי איש אשר לא הלך, אשרי איש אשר, יש פה הליכה, יש פה נקודה מעניינת למחשבה. הליכה, ישיבה ועמידה, נכון? הלך, ישב ועמד. למה זה מקביל? בלכתך בדרך, הליכה, אשר לא הלך. בשבתך בביתך, ישיבה. ובשוכבך ובקומך, עמידה. מעניין. האם יש? מישהו יצב את זה. זה לא רעיון שלי. הרב ישראל מלמד הסב את תשומת ליבי, ויש לו על זה דרשה, איך פה יש, כאילו לעבוד את השם בשלושת מצבי החיים. התורה שמלווה את החיים בשלושת המצבים שלה. אני מעיר את הדבר, זה מעניין, אפשר לחקור את זה, לא חקרתי את זה כל כך. טוב, אני ממשיך. כי אם בתורת השם חפצו, דיברנו גם על זה, אבל אני ככה סוגר את הדבר. כי אם בתורת השם חפצו, זאת אומרת, דיברנו מה זה ההנגדה הזאת. אשרי איש אשר, אם היינו במודל הראשון של אשרי איש אשר לא הלך והתרחק מהם ויושב וסמון בתורתו, אם היינו מבינים כמו שנראה במבט ראשון. אני חושב כמו שכל אחד מכם מבין עד שהתחיל הלימוד, או שמישהו הבין אחרת. מה אתה חשבת לפני שלמדנו? ככה, נכון, גם. זה מה שנראה באופן פשוט. אין פה מבט אחר, נראה מאוד מאוד פשוט. אבל פתחנו את אבל אם זה ככה, אז מה זה ההנגדה? אשרי איש אשר לא הלך וכו', התרחק מן הרשע ולמד תורה. התרחק מן הרשע. כי אם בתורת השם חפצו, והוא לומד תורה, זה הניגוד לא, סליחה. בתורתו יהגה יומם ולילה, כן. אבל מה זה בתורת השם חפצו? סליחה. החלק השני הוא מובן לנו. ובתורתו יהגה יומם ולילה. אבל החלק הראשון, מה זה בתורת השם חפצו? אז התשובה, אנחנו בעצם רואים פה בן אדם שמסוגל לפגוש רשעים, חטאים וליצים. איך הוא עושה את זה? איך הוא לא נופל? איך הוא יודע מה כן ומה לא? אז התשובה של הפרק, תורת השם חפצו. חפץ הלב מחובר אל התורה. כשהפנימיות של אדם מחוברת אל התורה, הוא הולך אל העולם, הולך אל המציאות, הולך לעולמות רחוקים, הוא לא נופל. הוא נמצא איתם במגע, הוא נמצא איתם בקשר, הוא יכול להרים אותם, הוא לא איתם. יש מקום פנימי שמחבר אותו אל האינסוף, מחבר אותו אל הקדוש ברוך הוא, אל הקודש, אל עצמו, אל האינסוף, אל העוצמות האינסופיות שיש בשורש החיים. ובעצם, כי אם בתורת השם חפצו. מה? לא כתוב כי, כתוב כי אם. נכון? כי אם, אשרי האיש אשר לא עשה ככה וככה, אלא כי אם זה כמו אלא בתורת השם, בהנגדה למה שראינו. זה לא סיבה, הרב עכשיו הסביר את זה בתור סיבה. שנייה. בחלק הראשון אנחנו מדברים, זה הנגדה, אבל הנגדה, כן, זה לא הסיבה. שנייה אחת, אתה אומר, אשרי איש אשר לא הלך וכו', אלא, אז זה לא מופיע כסיבה, לא, אבל זה לא הנגדה, זאת אומרת, זה אותו בן אדם הזה, בוא נגיד את התוכן שעולה מן הדבר. אותו בן אדם הזה, לפי דברנו, מושיט יד לעולמות רחוקים, אבל יודע בדיוק ממה להיזהר. יש שאלה סמויה, עכשיו, זה אמירה הראשונה. זה אמירה של מדברת על השלילה, על היודע להתרחק, אבל יש בה את החיוב שאמרנו הסמוי, לכן אני מזכיר גם אותו. אז ביחס לשלילה, יש פה את הניגודיות שאתה אומר. אבל ביחס לחיוב, יש פה התאמה, בעצם מספרת אותו עומק סיפור. אשרי איש אשר הושיט יד ולא נפל לשלושת העולמות האלה, ואז אתה אומר, מה, אז זה מה שלא. מה שכן, לא, תנו לי רגע אחד לראות משהו פה. כל הפסוק הולך על שלילה, ברגע שאתה... הפסוק הראשון אומר משהו על דרך השלילה, והפסוק השני על דרך החיוב, נכון? יפה. עכשיו אנחנו שאלנו מה הקשר בין השלילה לחיוב. אז אמרנו,
החיוב הזה הוא בא מתוך, הייתי אומר, זה בהנגדה לשלילה, אבל ביחס לדמות זה המשך פועלו של אותו אדם. אשריו של אדם שא', אשריו של אדם שב'. ביניהם יש את ההנגדה על דרך השלילה ועל דרך החיוב, אבל ביחס למהות, לציר המרכזי, זה שתי תכונות של אותו בן אדם, שבן אדם הזה הולך על הגבול ולא נופל, והאדם הזה בתורת השם חפצו. אז זה שתי דברים? או שזה... זה שני דברים, ואני בא לומר שהדבר השני הוא סוג של הסבר לראשון, לעומקיו של הראשון. הוא כתוב בהנגדה יחסית למשפט השלילי, שבאמת מעצימה את המשפט השלילי. הוא מתרחק, הוא יודע עד הסוף. הוא לא רק ליד, אתה מבין? אדם יכול ללכת אל הבוץ, להיות במקומות קשים, ולדבוק בו קצת, לדבוק בו בינוניות. לא, הוא לא דבק בכלל. אז הוא התרחק, ותורת השם חפצו הוא לגמרי כולו. יוצרים את ההנגדה מההיבט של הריחוק, של השלילה. אבל מתוך התמונה של הכוללת, אז יש פה תמונה נוספת, שאני כרגע מדבר, שמדובר על שתי תכונות של אותו בן אדם. בסדר? יפה. טוב, הקשת שאלה מצוינת, צריך אולי עוד לחדד, לנסח, אבל בכל אופן. ובעצם הסיפור הזה מביא אותנו לדמות של דוד, כמי שנמצא בתוך מרחבי העולם הזה במלוא הופעתם, אבל יש בו קודש, ותורת השם, כן, יהגהו ותורתו יהגהו, בתורת השם חפצו, יש לו חפץ לב גדול, יש לו, ובתורתו יהגה יומם ולילה. ואנחנו ראינו שגם חפץ, שזה פנימי, וגם יהגה, כל יהגה, הגיון הלב, אומר רש"י. זה הגיון הלב, זה הפנימיות, ובעצם מדובר על אדם שחי בתוך העולם, אבל הוגה ביום ולילה. התורה היא נמצאת איתו בחיים. התורה מדריכה אותו. התורה הזאת נמצאת כמו מצפן פנימי שנמצא בתוכו. כמו האבות קצת שגם עשו הרבה פעולות, חיו בתוך העולם. הם לא היו חובשי ספסלי בית המדרש, לפי הסיפור. הם עשו הרבה דברים, ראו צאן, עשו דברים אחרים, נפגשו, הלכו בארץ לאורכה ולרוחבה. היה להם כליותיהם נעשו להם כשני רבנים, בלשון חז"ל. אז משהו מהדבר הזה נמצא פה, פנים וחוץ. ובאמת גם הלשון חפץ וגם הלשון, גם הלשון חפץ וגם הלשון ובתורתו יהגה, הביטוי הגיה, זה באמת. תחת הכותרת הזאת אני הבאתי לכם דף שעוד מעט אנחנו נקרא בו ביחד, ואתם תראו דבר מופלא. איך חז"ל במדרש הלכו בעקבות הפרק, ואנחנו נראה נקודה מאוד מעניינת. בכל אופן, דוד שם את האצבע על חפץ הלב, על העמדה הפנימית, ואת הדבר הזה עוד מעט נראה גם בתורה שבעל פה. אני רוצה על פלגי מים, רגע אחד, כן. בואו נראה את המשך הפרק, עוד כמה הערות. והיה כעץ שתול על פלגי מים. עץ שתול, כאילו מחובר על שפע של מים, שבעצם יש לו חיבור אל המים, אל איזה אינסופי איזה. אולי המים פה זה המקור, מים זה מקום בראשיתי, זה מקום טהור, זה מקום של תורה, אין מים אלא תורה, אין מים מסמלים איזשהו משהו ראשוני, אז הוא מחובר אל הראשוניות הזאת מצד אחד, ומצד שני פריו ייתן בעיתו, הפרי הוא בעיתו, ובעיתו זה בעיתו שלו, לפי הזמן הנכון, הוא מביא את הפרי מתי שמתאים לפרי. זאת אומרת, יש פה חיבור מאוד גדול אל השורש, אשר הוא מחובר אל מים, שפע גדול של מים, שנותן לו חיות מתוכו, זה המקור, המים, התורה כאילו, המים זה רוחניות ושורשיות, ופריו יש לו פרי, הפרי שלו מחובר אליו, והוא נותן אותו בזמנים הנכונים שלו, איזו התאמה בין פנים לחוץ, הוא חי, הוא קשור אל הפנימיות הזאת. ועליהו לא ייבול, עליהו מאפשר תהליכים מעבר לפירות, תהליכים פוטוסינתזה ועוד, וכל אשר יעשה יצליח. זה מצד אחד. ומצד שני, לוחן הרשעים, כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח. בניגוד לצדיק שיונק מן הפנימיות
והיא מחובר כמו עץ. פה זה כמו רוח, כמו מוץ, תדפנו הרוח. הוא לא מחובר לשפע של חיים, והוא גם לא מחובר לעולם. הצדיק נותן פירות לעולם, מתוכו, ויש פרי שיוצא ממנו. ואילו הרשע בעצם מנותק משורש החיים, אין לו את פלגי המים האלה, וגם המציאות הוא לא מחובר אליה, כי הוא פוגע בה, אז המציאות פוגעת, כמים פנים אל פנים, כן לב האדם לאדם, וכן לב המציאות אל האדם. כמו איזה פנים שאתה נותן, אלה הפנים שבסופו של דבר אתה מקבל. על כן לא יקומו רשעים במשפט, לא רק המציאות, אלא גם המשפט, גם הדין. אתה לא עובד לפי הדין, אתה לא מחובר לעולם. יש פה איזה חיבור, שימו לב שהדבר הזה בעצם אומר, צדיק מחובר לעולם, רשע מנותק מן העולם. ומנותק מן העולם, מנותק מן האמת, וחטאים לא יהיו בעדת, לא יקומו רשעים במשפט, וחטאים לא יקומו בעדת צדיקים. זאת אומרת, הם מנותקים מן היישוב, מהמשפט ומהצדיקים. והדבר האחרון, כי יודע השם דרך צדיקים ודרך רשעים טובים. ידיעה זה תמיד פנימי. וידע האדם את חווה אשתו. הקדוש ברוך הוא יודע את דרך הרשעים, יודע הכוונה מעניק בחיים, דרך צדיקים, סליחה. הוא מעניק בחיים, מתדלק אותה, ודרך רשעים תובד כמוץ אשר תדפנו רוח. הוא לא קשור לא אל השורש ולא אל הענפים. הוא לא נמצא בחפץ הפנימי, הוא לא נמצא ובתורתו יהגה. אין לו את המים, אין לו את השורש, וגם העולם, אז דרך רשעים תובד. כפי שאמרנו, כן. למה בסוף לא מדברים על החטאים והלצים? החטאים ומה? והלצים. זה מתחיל משלושתם ויוריד רק ומוריד את הלצים ואחר כך גם מוריד את החטאים. לא הבנתי, עוד פעם? הפרק מתחיל ברשעים חטאים לצים. כן. ואז לאט לאט הם לא מזכירים אותם. אתה אומר, כן, מה מוזכר בהם? יודע שהם דרך צדיקים ודרך רשעים טובים. וחטאים בעדת צדיקים, ומי לא נזכר? גם לפני זה כתוב, ולא יקומו רשעים במשפט, כן. חטאים בעדת צדיקים והלצים לא מוזכרים. נכון. ובסוף גם החטאים. טוב, אני מחכה ממך לתשובה, אין לי כרגע תשובה. חשבתי על זה פעם ואני כבר לא זוכר מה היה, אם היה, אני זוכר שהשאלה הזאת פעם התייחסתי אליה, אבל אין לי כרגע תשובה, ואני מזמין אותך להשיב תשובה. חברים, ראינו את הפרק הזה, פרק שבסופו של דבר, אם אני אסכם אותו בכמה מילים, הוא מצייר את המודל של דוד שמושיט יד לעולם, ויודע לעבוד איתו נכון, ובאופן הפנימי להרים את העולם בלי ליפול. נטוע בתורת השם ובתורתו, זאת אומרת פועל בתוך העולם, אבל כל שורשיו מתחילים מהמפגש שלו עם העולם. ובעצם אומרים, המפגש הזה, מאיפה הוא מדויק כל כך? איך הוא מצליח? בתורת השם חפצו ובתורתו יגע יומם ולילה. זה הסיבה. ועכשיו אנחנו מדברים לאן זה, איך הוא והשרב, ועכשיו אנחנו מתארים לאן זה הולך, לאן אנחנו מברכים אותו, מה יהיה, עץ שתול על פלגי מים, פריו ייתן בעיתו. זאת אומרת, איזשהו, איך בונים עולם, ככה בונים עולם, ככה בונים דמות של צדיק כזה. זה בעצם דמות המופת הזאת, וכל מי שילך בדרכו, המחוברת אל הפנים הזה, כמו שראינו, אל חפץ השם, תורת השם חפצו, סליחה, אל היגיון בתורה. ומעבר נמצאים הרשעים, ויש פה דרך צדיקים ודרך רשעים. בתוך התמונה הזאת, אנחנו חוזרים בעצם לספר תהילים, ואומרים בעצם מה עושה ספר תהילים, במה הוא פותח. אז באמת אפשר היה לפתוח בפתיחה אחרת לגמרי. אפשר היה לפתוח בתפילה, שבח, הודיה לקדוש ברוך הוא, איזה מזמור למשהו שקרה בתחילת ימיו, סוף ימיו וכו'. יש פה הצגה של דרך רוחנית. דרך רוחנית
של אשריו של מי שהולך בה, ודרך, השם יודע את הדרך הזאת, השם אוהב את הדרך הזאת. זה איזשהו מודל של דרך והזמנה, ובעצם הייתי אומר שיש פה כמו אמירה, ככה אני מבין אותה. דוד המלך מספר סיפור בספר שמואל, ואנחנו שם יכולים לראות את דמותו כמו שראינו כל השנה. מאיפה הדבר הזה בא? מאיפה השורשים של זה? לך לספר תהילים. אמרנו שתמיד תהילים זה המפה הפנימית של מה שקורה בספר שמואל. ואיפה שהדבר הזה מופיע אחד לצד השני זה ממש ככה. במזמור לדוד בברכו מפני שאול, בהיותו במערה, נכון? זוכרים למדנו את זה אחרי שראינו את הפרק וראינו וואו, איך יש פה בעצם התכתבות כל כך עמוקה ביניהם. אחת מספרת את האירוע בכל ההיבטים הממלכתיים שלו וההתנהלות שלו מול שאול במובן הזה, והשני מספר מה עבר עליו בתוך הלב. ובתוך הלב רומה השם רומה על השמיים כבודך וכל מיני. הוא נמצא ואומר לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים אותך גבוה, אל תיתן למלך ישראל להיראות כמו שהוא נראה. וכל הפרק הוא הולך למקום מדהים שמתאר את עולמו הפנימי. אז הנה לנו ספר תהילים פותח דמות המופת, שבעצם אפשר לומר זה דמותו של דוד, ומצייר פה איזה אידיאל שהוא דבק בו ומנסה להגשים אותו בכל חייו ומצליח בו ברמה שלא תשוער. אז זה נקודה אחת. נקודה שנייה, יש נושא, אני לא זוכר אם דיברנו עליו, האם דיברנו פעם על מבררי עולמות, מבררי ברורים ומעלה עולמות? דיברנו? של הפסקאות של הרב קוק, מצוין. זה דבר שאפשר היה ללמוד אותו במשך זמן רב ולראות את זה בתחומים שונים, זה עולם מאוד מרכזי. מפני שנשמתו של דוד חצובה וכו' וכו'. דוד מבחינתו של הרב, רואים את זה בפסקה מפורשת, הוא אומר דוד זה מעלה עולמות. הוא דוגמה של מעלה עולמות. אם היה דבר אחד חוץ לעולמם, כבר לא היו בגדר מעלה עולמות. זה עוד יותר מחזק את הפרק הזה, שלא מדובר על התנזרות וישיבה מבחוץ, אלא מדובר על הושטת יד מדויקת מה לא לעשות. יחד עם זה בצורה כל כך מופת. יחד עם זה, אני חושב לא יחד, לא בניגוד, אלא יחד, באמת. כן, מי שלומד את התחום הזה, ועסקנו בו קצת, של מידת הצדיקים שבכל הדורות זה מבררי ברורים. זה טוב וזה רע, ומפריד בין טוב לרע, וזה אי אפשר בלי זה. חובה לעשות את הדבר. אחרת הכל בלגן. בית משפט ודאי הולך לפי זה, לפי הצד הזה ולפי צד הזה. אבל יש עוד מגרש של מנהיגות, או מגרש של הובלה, גם בחיים האישיים, בעבודת המידות באורות הקודש, גם מדבר על איך אדם עם נפשו, והם עם אנשים כתפיסה בחינוך, ובאופן רחב מול העם גם הדבר הזה. האם אתה אומר, זה רע וזה טוב, וזה אני נלחם וזה אני לא נלחם? או שאתה בעצם אומר, אני רואה פה רע, אבל אני לא עסוק כרגע ברע, כי הרע הזה זה מה שנפל בחוץ. אני יודע שבפנים יש משהו אחר לגמרי. ובעצם גם האדם הרע הזה שנמצא פה, בתוכו הוא מחפש משהו אחר. והוא נמצא, רק אין לו תשובה, הוא לא יודע, אין לו כלים, הוא נמצא נמוך, כמו שכולנו רואים. הרבה פעמים פעולות נעשות, וכשאתה רואה מאיפה זה בא, בעצם בעומק, אתה מוצא את נקודת העומק הטובה, שבעצם גם אדם שרוצה כסף, אדם שרוצה כבוד, אדם שרוצה נופל בתחום העריות, כל התחומים האלה, אתה אומר, אדם רוצה כבוד, מה בשביל כבוד? תראו כמה הוא דורס בדרך. ומה הוא צריך? הוא צריך להיות חשוב. להיות חשוב זה נכון. אז ודאי, הוא בצלם אלוקים, יש לו נטייה פנימית עמוקה להיות חשוב, אבל הוא לא יודע איך עושים את זה, הוא עושה את זה על חשבון אחרים, הוא דורס בדרך ערכים, וואו, אז צריך ללמד אותו, להושיט לו יד, אלא טוב, להעצים את הטוב הזה ולהראות איך אפשר למקם אותו במרחב באופן כזה שהאדם מעלה עולמו. זה תורה שלמה, זה תורת דוד, והפרק הזה מגלם אותה, וספר תהילים מגלם אותה, ואני חושב שבכל הדרך, כברת הדרך שהלכנו במהלך השנה, אפשר לראות את הדבר הזה, שדוד הוא מעלה עולמות. ומעלה עולמות, בעצם הוא יודע להגיע למקומות, ולראות את חפץ הלב של הבן אדם. איך הוא רואה את חפץ הלב של בן אדם? כי הוא רואה את חפץ הלב של עצמו. מי שיש לו את החלוקה הזאת,
של פנים וחוץ, הוא יכול לקרוא אותה אצל הזולת. אם אין לו את זה בתוכו, אז אין לו את הכלים האלה, אין לו את כלי עבודה, אין לו את הצורה של התבוננות כזאת, אז הוא לא יראה את הטוב. אז בעצם מדובר על עבודה פנימית מהסוג הזה. ועכשיו אני רוצה ללכת איתכם לעוד מקום אחד קצר, שזה תורה שבעל פה. תורה שבעל פה ותורה שבכתב, הרב קוק קורא בעשרות מקומות, לא יודע עשרות, אבל בהרבה מקומות, או כמה מקומות אני זוכר כרגע, ובתחושתי אפשר למצוא עוד, אבל מקומות מאוד חזקים, לחבר תורה שבכתב, תורה שבעל פה. לא להפוך אותם לדבר אחד ולעשות מקשה אחת משני דברים שונים, זה שני דברים שונים, אבל למצוא את הקשר, למצוא את החיבור. אני רוצה להראות לכם דבר שהוא בעצם, למיטב הבנתי הוא מדהים, הוא מיוחד, הוא משמעותי, והוא בעצם ללכת לגמרא, ולראות איך הגמרא דורשת את הפרק הראשון הזה, את הפרק הראשון של ספר תהילים, דורשת אותו, ולאן היא לוקחת אותו. עד כמה הדבר הזה קשור אל הפסוקים. ואני רוצה שנפתח את הדבר, ודרך זה אני אגיד משהו קטן לגבי היחס בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה. אני אציג קודם כל את השאלה. אנחנו רואים הרבה פעמים שהגמרא מביאה פסוק ולומדת אותו בצורה מסוימת. ואם אנחנו פותחים את הפסוק ופותחים את הפרשה ורואים את ההקשר, אתה אומר, וואו, זה לא מה שכתוב, כתוב פה משהו אחר. חכמים לקחו, אז איך הם למדו את זה? על זה בנוי, זה דאורייתא. או שזה אגדתא, אבל היא או האגדה או ההלכה. איך הם נלמדים? הרי זה לא מה שכתוב, כאילו, זה כאילו עקר את הסוגיה מפשטה. על זה אמרו חכמים, בגמרא ביבמות, בגמרא בשבת, ביבמות זה עוד יותר, בשני המקומות, אבל יש מקום אחד שזה מוכרח שכך. מקום אחד יש גם מסבירים אחרת, אבל פה זה מוכרח. אין מקרא יוצא מידי פשוטו, הכוונה של המשפט הזה, אין מקרא יוצא מידי פשוטו על ידי החכמים במדרש. ואז שואלת הגמרא, את הבכור יכיר לתת לו בשניים, להקים המת שם המת על נחלתו, סליחה. להקים את שם המת על נחלתו, ולא בשם אלא על משהו אחר, כאילו, אז אומרת, מתרץ את הגמרא, איזשהו תירוץ, שלבר מזה, באמת פה, באמת זה שונה. פה מקרא יצא מידי פשוטו. מה זה מקרא יצא מידי פשוטו? במדרש, כמו שאומרת הגמרא. אז זה נמצא לפי דעתי ביבמות. תחת הכותרת הזאת, בעצם אין מקרא יוצא, הכוונה אין מקרא מנותק. ואחד הדברים, לעניות דעתי, הכי מרתקים, כל התורה כולה היא נפלאה. מתוקים מדבש ונופת צופים. אבל יש מקצוע אחד, שהוא החיבור בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה. מאיפה זה בא? מאיפה זה צמח? לראות שחכמים צמחו מתוך הפסוקים. וחכמים למדו תורה שבכתב עד מאוד, למדו אותה בעומק רב. וכל דרשה בגמרא, אני לא אומר את זה לפעמים, כל דרשה בגמרא, בעצם שהיא דורשת את הפסוקים, אם אתה רוצה להבין, במבט ראשון אם תלמד טוב, במבט ראשון נראה מצוין. המילה הזאת, המילה הזאת. במבט שני, לא מסתדר. במבט שלישי, פלא פלאים. ואמירות עמוקות מאוד בעצם החיבור, בעצם השאלה, רגע, מה למדו בפסוק? איך אפשר ללמוד ממנו? רגע, תיקח את זה לפי ההקשר, ולפי ההקשר פתאום אתה רואה, זה לא הלימוד שחשבת, אתה פתאום רואה משהו הרבה יותר משמעותי, הרבה יותר עמוק. אז זה מבנה. אני רוצה לתת דוגמה אחת לדבר הזה, ובואו נראה. יש פה גמרא בדף י"ט עמוד א', שלוקחת את הפסוקים ודורשת אותם אחד אחרי השני. ובואו נראה מה הנושא שלו. כי אם בתורת השם חפצו. אמר רבי, אני חושב שזה רבי יהודה הנשיא, אין אדם לומד תורה אלא ממקום שליבו חפץ, שנאמר כי אם בתורת השם חפצו. זאת אומרת, אין אדם, שימו לב, לא כתוב זה טוב ללמוד מחפץ הלב. אין אדם לומד אלא ממקום של ליבו חפץ. אלא ממקום. איפה נמצא המקום הזה? מה זה המקום הזה?
אז המקום הזה זה מקום פנימי בעולם שלו, מעמדה, אלא מעמדה של ליבו חפץ. חפץ הלב, זה הנקודה. ואין אדם לומד, כוונה, לימוד בלי חפץ הלב, שלא מתחבר לעולמך הפנימי, זה לא לימוד, זה חסר. לא יודע אם לא לימוד, אבל אין אדם לומד, זה ביטוי מאוד חזק. ואז הגמרא מספרת, לוי ורבי שמעון ורבי, ית וקמי דרבי, ישבו לפני רבי, ולמדו, וגמרו סדרה, בחומש אולי, סליק ספרה, סיימו ספר, לוי אמר, בואו נלמד משלי, ליתי משלי. רבי שמעון ורבי אמר, שהוא בנו של רבי, אמר, בואו נלמד תהילים. כפיה ללוי, כפו אותו בחברותא, לומדים תהילים. כי מה תהכה, הגיעו לפסוק מיד, כי אם בתורת השם חפצו, ואמר רבי, רבי אומר, אין אדם לומד אלא ממקום שלי בו חפץ. אמר רבי, נתת לנו רשות לעמוד. אני לא צריך להיות פה. למה? לא רציתי תהילים. רציתי. עכשיו שימו לב, מה ההבדל בין תהילים למשלי? חוץ מזה שזה במקרה שני ספרים. משלי זה חוכמת אדם כל הזמן. בני שמע, מוסר אביך ועוד ועוד. כל מיני ביטויים שמבטלים הרבה מאוד חוכמה עמוקה של אדם. התבוננות בקודש, אבל דרך חוכמה של אדם. תהילים זה הכמיהה לקדוש ברוך הוא. זה התפילות של דוד. צמא לך נפשי, קמה לך בשרי. כל תהילים זה דוד שר שירה לקדוש ברוך הוא. היינו חושבים שהקודש חייבים, אדם כי ימות באוהל, אבל חול רק מרצון. לא חול את חוכמת העולם מרצון. אומרים פה ההפך, לאדרבה, הקודש, אם אתה רוצה קודש פנימי, הרצון הוא הדלק שלו. אין אדם לומד תורה אלא ממקום. ויש פה איזה מעניין שדווקא מביאים שתי דוגמאות בסיפור. אחד שרוצה, אפשר להגיד שהם במקרה רוצים את משלי ותהילים. אפשר להגיד שיש פה גם מסר מתחת לפני השטח, שתורת השם חפצו. תורת השם צריכה את חפץ הלב. ואין אדם לומד תורה, ודווקא תורת השם על תהילים עוד יותר מאשר כל דבר אחר. תהילים כביטוי לתורת השם, ולא רק משהו שהוא אנושי יותר. ממשיך רב דימי ברבין, כל העוסק בתורה הקדוש ברוך הוא עושה לו חפציו. שימו לב, במבט ראשון זה הפוך. הקדוש ברוך הוא עושה לו חפציו, איזה חפציו? שלו. שנאמר, כי אם בתורת השם חפצו. ומה כתוב פה? שבתורת השם חפצו. הרי כתוב, אדם, אשרי האיש שתורת, נגיד, כי אם בתורת השם חפצו. החפץ שלו בתורת השם. אז הוא חפץ בתורת השם. רגע, ומה עם החפצים האישיים שלו? לא מדובר עליהם, נכון? הוא בתורת השם חפצו. ועכשיו בעצם אומרים, מי שבתורת השם חפצו, הקדוש ברוך הוא עושה לו חפציו. מה זה עושה לו חפציו? כל מיני חלומות שלו, חפצים שלו, לא חפצי שמיים. זה חפצים שלו מול חפצי שמיים. אז הקדוש ברוך הוא עושה, הוא בתורת השם חפצו, וכל מי שנמצא במסלול הזה, העוסק בתורה, הקדוש ברוך הוא מעצים את חפציו, את חפצי ליבו. אם הוא רוצה לשיר, הוא רוצה לפתח איזה כישרון בתוכו, הוא רוצה יש לו כל מיני חלומות, הקדוש ברוך הוא עוזר לו לפתח את זה. עושה לו חפציו. איך זה צומח מן הפסוק? זה נראה שונה מאוד. איך אתם יודעים שקדוש ברוך הוא עושה לו חפציו? הרי חפציו זה תורת השם חפצו, ופתאום מי שתורת השם חפצו זה מקור שהשם עושה לו חפציו. איך זה מקור? שומעים את הקושי? אבל אם אנחנו מבינים שבתורת השם חפצו לא מדלג על הלב של האדם, חפץ הלב שלו, חפץ זה לא כפייה, זה לא מבחוץ. חפץ זה משהו מבפנים. זה אומר שהלב שלו בתוך הסיפור, בתורת השם. זה אומר שהלב שלו חי, פועם. ואם הלב שלו חי, פועם, הוא חש את הרצון שלו, את החפץ שלו בתורה. מתוך רצון, מתוך חפץ לב. חפץ לב זה עוד יותר מרצון. רצון הוא מופשט קצת. וחפץ לב זה משהו חזק, בתוך הלב נמצא. אז הלב הזה מפתחים אותו. הלב הזה מפותח, והקדוש ברוך הוא עושה לו חפציו. זאת אומרת, הלימוד תורה הזה מעצים את
את חפץ הלב, הוא לא נגד הלב, הוא לא כובש את כוחותיו. חפץ הלב הופך להיות, שני הרצונות, הם הופכים להיות, שניהם באים ממקור אחד. איזו תיבת תהודה בין חפץ השם לבין חפץ הלב שלו, שמסתנכרנים זה בזה, וכל, בעצם מה שכתוב פה, כל מי שעוסק בתורה, מתוך חפץ לב. ומה זה? מקום של ליבו חפץ, הוא רוצה, הוא מתגעגע. אז יש מקום וביטוי לעולם שלו. העולם שלו כולל גם את חפצי ליבו, גם זה מתעצם. כל העולם הפנימי שלו מתעצם, ומתעצם בהתאמה לכוחות, לא בכבישה של הכוחות, לא בכיבוש שלהם. באותו מקום שמצמיח את חפץ השם, חפץ תורת השם, הוא גם זה. אמר רבא, בתחילה נקראת על שמו של הקדוש ברוך הוא, ולבסוף נקראת על שמו של האדם, שנאמר בתורת השם חפצו בהתחלה, ובתורתו יהגה יומם ולילה. זאת אומרת, מתחילים, בשלב הראשון אני לומד את תורת השם. למה? הסברה שלך, קודם כל תלמד מה כתוב, תבין, לפני שאתה אומר את שלך, תבין את המציאות. זה נכון בתהליך מסוים בחיים, שאדם בשלב הראשון צריך לקלוט קודם כל את הבסיס, ולבנות בתוכו קומות נוספות. אבל הוא צריך קודם. וגם בכל סוגיה וסוגיה, לפני שאני, השלב הראשון, זה תורת השם. זה משהו שהוא, אני עוד לא שם את עצמי עם הסברות וההיגיון. רגע, מה כתוב פה? תראה קודם כל מה כתוב. לפעמים אתה רואה אדם קורא גמרא, או קורא פסוק, הוא לא קרא אותו עד הסוף, הוא כבר מסביר הסברים. רגע, מה זה המילה הזאת? לא יודע. אז איך אתה מסביר אותה? אתה לא הבנת אותה, אתה לא מבין את המשפט. חסר לך, בלי להבין את המשפט, אל תתחיל. בתחילה נקראת תורת השם, וגם בשלבים יותר ארוכי טווח, בחיים באופן כללי. ולאט לאט ככל שאדם מתפתח, הוא מבין יותר, הוא נפגש יותר, הוא פותח את הלב שלו לחפץ הלב, לשתף את הלב, וכשהלב משותף, הוא בעצם, הוא חפץ השם, תורת השם חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה. אז מתחילים בשמו של הקדוש ברוך הוא, תורת השם חפצו. ואחרי זה, ובתורתו, תורה שלו, תורה של האדם, ובתורתו. הדבר הזה מופיע עד כדי כך שרבא בגמרא אומר במסכת קידושין, תלמיד חכם שמחל על כבודו, כבודו מחול. למה? הגמרא פותחת במשפט הזה, ויש דעה שאומרת לא, הוא לא מחל, זה כבוד תורה, זה כבוד שמיים, זה לא כבוד אישי. אחרי זה רב יוסף אומר, אבל כמו שהקדוש ברוך הוא הוביל אותנו במדבר, והיה כמו פנסאי שהולך לפנינו ומוביל אותנו, אז זה לא כבודו של הקדוש ברוך הוא להיות זה שמוביל את העם, אבל הוא עושה את זה לכבוד עם ישראל, מוותר על מידותיו. אז ככה אדם יכול למחול על כבודו, כי ככה הקדוש ברוך הוא עושה. שואל אותו רב השאלה נחרצת, נניח הקדוש ברוך הוא מוחל על הכבוד שלו, זה כמו מישהו מוחל על הכבוד שלו, לידי אז אני גם מוחל על הכבוד שלו. אנחנו לא יכולים למחול, אין דבר כזה. מישהו, גם אם הוא מחל, אתה לא יכול למחול על הכבוד שלו, אתה יכול למחול על משהו שהוא שלך. אי אפשר למחול על משהו שהוא לא שלך. אומר רבא, ובתורתו יהגה יומם ולילה. מביא את הדבר הזה. זה תורה של האדם, זה הופך להיות חפץ הלב שלו, זה הופך להיות הסברות שלו, ההיגיון שלו, זה כבר חלק ממנו, על זה הוא יכול למחול. ובעצם הגמרא עכשיו יוצאת לדרך, ונותנת סוגיה שלמה שמעצבת לימוד תורה, ואמרנו קצת מהבנות, יש פה הבנות מאוד עמוקות, מאוד מאוד עמוקות, שאני חושב שכל בחור ישיבה צריך ללמוד את הגמרא הזאת ברצינות רבה, ולראות מה היחס לתורה. לומדים כל מיני ספרים חשובים מאוד, ויחד איתם יש את הספר הזה, שהוא הגמרא, שנתנה מפה בעצם איך, כן, בהתחלה נקראת על שמו של הקדוש ברוך הוא, אחרי זה על שמו של האדם. לעולם ילמד אדם ואחר כך יהגה, ועוד ועוד יש פה דברים עמוקים. אני רוצה כמה דברים לסיום. הגמרא הזאת, הלב שלה זה הרצון הפנימי, חפץ הלב הפנימי. שתורה זה דבר פנימי, שמתאים לתוך עולמו של האדם. ולכן זה תורת השם שהופכת לתורתו, לכן זה יהגה, חפץ הלב שיש פה.
וכל הדבר הזה נמצא ומעצב איזושהי דמות של תלמיד חכם, שרחב כאולה מצד אחד, ומצד שני פנימי. יש פה עוד דבר, יש פה סיפור על כאלה שישבו לפני, כאלה לפני, הסתכלו בעמוד למטה. והיה כעץ שתול על פלגי מים, אמר אמרי דבי רבי ינאי, כעץ שתול ולא כעץ נטוע. באמת זה שאלה, מה זה עץ שתול? שתיל, מוציאים אותו בקלות, נטוע זה ביטוי חזק. למה העץ לא נטוע? מה אתם אומרים? למה לא נטוע? גם שתולים בבית השם, למה שתולים? אומרת הגמרא, אמר דבי רבי ינאי, כעץ שתול ולא כעץ נטוע. כל הלומד תורה מרב אחד אינו רואה סימן ברכה לעולם. כל מי שלומד תורה צריך לקבל פנים נוספות, כדי להשאיר את עולמו, כדי לברך את עולמו, כדי להעמיק את המבט שלו, וכדי להרחיב. לא יכול להיות רק במחשבה אחת וכולו מחובר לקדוש ברוך הוא, רק במקום אחד. יש רוחב הדעת שבעצם צריך להיות פה, וגם זה סוג של התמודדות עם הפנימיות של האדם, וחפציו שראינו. וכל אחד מהמשפטים פה הולכים לאותו מקום. הדבר הזה מחזיר אותנו לשאלה, איך חז"ל הבינו את הפרק הזה? ומה שאני רוצה להגיד, שאם תלמדו את הגמרא הזאת, תראו שחז"ל הבינו את הפרק כמו שהבנו אותו. כי הם הולכים כל הזמן לחפץ הלב ולרצון ולפנימיות, ולחפציו גם של האדם, לפתח את עולמו. הם נמצאים במקום הזה. לימוד תורה זה עומק, זה פנימיות, זה חפץ הלב, ויש פה דבר שאני חוזר לשאלה של יחס בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה, זה שתורה שבכתב היא בעצם אומרת איזשהו דבר, ותורה שבעל פה היא בעצם, אני לא רוצה כרגע באופן רחב לדבר על זה, אני אדבר רק מה הגמרא עושה. הגמרא דורשת בעקבות הבנה מאוד עמוקה של הפרק. בעקבות הבנה שדוד הוא בעצם נמצא בפנים. הוא לא יושב בדלת אמותיו, ספון בדלת אמותיו ולומד תורה, לא כמו הפרשה שהסברנו אותה בהתחלה, אלא את הפסוקים האלה וגם את ההמשך שלהם, גם עליהו לא ייבול וכן הלאה, כל הדברים האלה, בכולם הם מדברים על העולם הפנימי של האדם. מה מתרחש בעולם הפנימי? העולם הפנימי של האדם, זה מה שאמרנו בפרק, שבעצם הנקודה שמאפשרת לדוד להיות בעמדה שלו, להיות בעולם, להתמודד עם כל מה שבעולם, זה באמת החפץ הלב והרצון הפנימי. באים חכמים ומעצבים דמות של אדם שלומד תורה במודל הזה, במודל הפנימי הזה שבעצם נמצא פה בתוך הפרק. ואם תראו את הגמרא, תראו את הקשר, ואם מישהו יראה דברים וירצה לספר לי, לשתף אותי, איך באמת יש כאן איזשהו קשר בצורה כזאת, בצורה אחרת לפרק, אבל בכל אופן, חכמים בגמרא, בתורה שבעל פה, קראו את הפסוקים, לא סתם קראו אותם, הם קראו אותם לעומק, ומה שהם אומרים זה בהתכתבות, בקשר, לפעמים התכתבות זה רחוק, זה הרבה יותר מהתכתבות, זה משהו מאוד עמוק שנמצא, זה סוד עמוק, אני חושב שפה יכולנו לראות אותו במידה מסוימת, והדרך עוברת לקרוא מדויק תורה שבכתב, ואז אתה יכול להיפתח לתורה שבעל פה ולהבין את מה שנמצא שם. חברים יקרים, אנחנו מסיימים את השנה. אני מברך אתכם. שמחתי ללמוד איתכם את פרקי דוד. אותי זה מרגש כל פעם מחדש שאנחנו רואים את הדמות המופלאה הזאת. אפשר להמשיך עוד שנים וללמוד עוד ועוד, כי פרקי דוד הם ארוכים, כל כך הרבה פרקים, כל כך הרבה סיפורים, כל כך הרבה עומק האיש הזה הביא לעולם. אז אני מקווה שזכינו לפתוח איזשהו פתח, וכפי שבאחד השיעורים ביום ירושלים אמרתי לכם, שלמיטב הבנתי אנחנו נמצאים היום בין התפר בין ירושלים עירך לצמח דוד עבדך. ותורת דוד, למיטב הבנתי, מגיע זמנה לעולם, וקומה נוספת בבניין התורה, בבניין העם, בבניין השלטון, המלכות, בהרבה מאוד ממדים יש פה קומה נוספת שככה דופקת, כל דודי דופק.
פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי, שראשי נמלטה על קבוצותיי רסיסי לילה. גם זה מתורת דוד, שלמה ממשיך דרכו של דוד. יהי רצון שנזכה לעבור מירושלים אל דוד, ומדוד אל התפילה, ומתפילה אל ההודעה וקורבנות, וככה תבוא הגאולה. ברכת השם אליכם.